מה קורה אנשים? שמי הוא ספייסי קראפ וברוכים הבאים לסרטון לא רגיל. היום אנחנו הולכים לסקר מוצר, כן מוצר, משהו שלא עשיתי כבר הרבה מאוד זמן ולא מתכנן לעשות עוד הרבה מאוד זמן. אבל את זה הייתי חייב לסקר ולהציג לכם. האמת שפחות לסקר ויותר להביא לכם לידיעה שדבר כזה קיים. אני הייתי בשוק כשגיליתי עליו והייתי חייב לנסות אותו. התחננתי לג'ירבסט, החברה שאני עובד איתה, חברת קניות סינית למוצרים סינים, כמו eBay של נטו מוצרים סינים במחירים ברצפה. רק ששם אתם קונים מהחברה עצמה ולא במוכרים, שלכו תדעו אם ישלחו לכם את המוצר או לא. בכללי, בלי קשר לסרטון, אני ממליץ על ג'ירבסט לקניות אונליין של מוצרי אלקטרוניקה. יש שם את כל מה שאתם צריכים במחירים שלא תמצאו בשום מקום אחר, ואני רציני לגבי זה. אבל לא באתי לדבר על האתר, אני באתי לדבר על מוצר מאוד ספציפי, מוצר מאוד יקר, אפילו אחד המוצרים הכי יקרים באתר שהייתי צריך להתחנן ולפקוד לג'ירבסט שיסכימו להביא לי אותו. ואחרי חודשים של המתנה ובקשות, הם הסכימו. ואפילו אחרי שהם הסכימו ואחרי שהוא סוף סוף הגיע אליי, חיכיתי כחודשים על מנת להתנסות בו, בשביל להבטיח שאני לא מביא לכם חרא מוצר שהתפרק או מוצר עם באגים שלא עובד. הצופים שלי חשובים לי ואני מביא רק סקירות אמיתיות. היו לי כמה פדיחות בעבר שסיקרתי מוצרים שגיליתי אחרי שהסיקור שהם לא כל כך טובים כפי שחשבתי שהם אחרי שימוש, ולכן החלטתי עם המוצר הזה לתת לו באמת את הזמן והבדיקות, כי מדובר במשהו באמת לא זול. תכירו את Thunder Robot, מותג דומה ל-Alienware בלפטופים סינים. הם מייצרים לפטופים גיימינג שמתחרים בחומרה ובעיצוב של Alienware וחברות ענק אחרות, אבל המחירים שלהם טובים מכדי להיות אמיתיים. תראו, קראתי לכותרת שזה הלפטופ היחיד שכדאי לכם לקנות מהסיבה הבאה. אני לא ממליץ על קניית לפטופים, בדרך כלל לפטופים במיוחד גיימינג מאוד מאוד יקרים, ובדרך כלל מחשב שולחני יהיה זול יותר בהרבה בחומרה דומה, והיתרונות שלהם בדרך כלל נחשבים גם לחסרונות, כמו מסך קטן, ניידות שדורשת לקחת איתך מטען וכובד נוראי, והעובדה שהסוללה נגמרת תוך שנייה, ובדרך כלל הם גם חלשים הרבה יותר ממחשבים נייחים. באמת שאם שקלתם לקנות לפטופ, ב-99% מהמקרים עדיף לקנות מחשב נייח, כי הלפטופים הם בזבוז. אף אחד לא משחק ברכבת, אף אחד לא עובד בלפטופ במקום בלי שקע, זה ממש חסר טעם. אבל זה האחוז הבודד שהייתי ממליץ לכם לשקול על לפטופ ולא על מחשב. במיוחד הלפטופ שאני קיבלתי, ה-M1C, שהצלחתי למצוא למחירה רק בג'ירבסט. משום מה, יכול להיות שהחיפושים שלי היו גרועים ויש לפטופים מהחברה באתרים אחרים, אבל את הדגם הספציפי הזה משום מה רק מצאתי בג'ירבסט, שזה אחלה, כי שוב המחירים בתחתית שם. הוא עולה כ-5,400 שקל. מחיר מטורף ללפטופ אני יודע, אבל חכו נדבר גם על זה. בואו קודם כל נציץ ונראה מה הלפטופ מציע לנו ונשווה אותו למחירים של לפטופים אחרים. נתחיל מהעיקר ולא נתמקד בשטויות. מעבד i7 6700 HQ, מעבד חזק מאוד שיעשה את העבודה בכל תוכנות עריכה ומשחק. כרטיס מסך GTX 1060, כרטיס מסך חזק מאוד שמריץ משחקים כבדים מאוד ב-FPS מאוד מכובד, 8 ג'יגה רם שבלפטופ באמת אין צורך, אבל אם יש, אז יש אפשרות להגדיל את כמות הרם בגרושים עד לכ-32 ג'יגה רם, 128 ג'יגה של SSD וטראבייט שלם של hard drive שיספיק לכל המשחקים הכבדים והתמונות של, לא יודע, ארנבית בביקיני או משהו שאתם שומרים איפשהו שם. בואו נעשה קצת השוואות למי שלא מבין בלפטופים ובחומרה שלהם. נסתכל בפלונטר, האתר הישראלי הכי זול שאני מכיר לקניית חומרה ומוצרי טכנולוגיה בארץ. נסתכל קודם כל עם המתחרה הראשי, Alienware, מעבד HQ 6820 i7 כמובן, קצת חזק יותר, אפשרות של אוברקלוק ל-4.1 GHz, אבל גם טראסטמאסטר מסוגל לאוברקלוק עד 3.5, ככה שהבדלים לא מטורפים. המסך ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה, אבל חסר טעם בגלל כרטיס המסך, שאומנם הוא חזק, אבל
לא חזק מספיק, 17.3 אינץ', הבדל של 15.6 אינץ', הבדל מינורי לפי דעתי, 16 ג'יגה רם, שזה אולי נשמע הבדל גדול, ורם ללפטופ לא עולה יותר מ-260 שקל ל-8 ג'יגה רם, אז כן, שטויות. והנה החלק המשעשע, כרטיס מסך, GTX 980M, חלש משמעותית מ-GTX 1060. כמה חלש? אתרים רבים מעריכים בכ-20-30%. והמחיר? אתם מוכנים לזה? 12,000 שקל. אני לא צוחק. 12,000 שקל. עכשיו כמובן שיש עוד אופציות זולות יותר של לפטופים שהם לא מותגי ענק כמו Alienware, האומן החדש של HP, לדוגמה לפטופ מעולה, כרטיס מסך 1070, מעט חזק יותר ומעבד קצת יותר חזק, ה-7700 HQ, גם כן i7, 16 ג'יגה רם, והמחיר שלו עומד על 9,500 שקל. אסוס, מותג גיימינג חזק מאוד, הפעם מציג חומרה זהה לת'נדר רובוט, ומחיר עומד על 7,800, מה שנחשב לזול. ו-MSI GTX 1060 מעבד 7700 HQ ו-16 ג'יגה רם. MSI עשו עבודה יפה בלפטופ הזה כי המחיר שלו הוא נטו 7,400 שקל, אבל שוב פעם אין מה להשוות עם 5,400 שקל, מדובר על הבדל של 2,000 שקל, 2,000 שקל. זה מחיר של לפטופ סטנדרטי חדש נוסף. תשאלו אדם ממוצע כמה הוא מוציא על מחשב גיימינג טוב, הוא יגיד לכם כ-5,000 שקל בממוצע. לשלם 2,000 שקל עד 7,000 שקל יותר בשביל ביצועים חלשים יותר וניידות שגם ככה מינורית, כי רוב הזמן לא תשתמשו בלפטופ מחוץ לבית, כי זה באמת חוסר היגיון בעיניי. בגלל זה מאז ובתמיד המלצתי על להשקיע במחשב נייח של גיימינג. אבל הת'נדר מגיע במחיר ממש מעלה, גבה 5,400 שקל. נוסיף מיסים, נגיד אני שילמתי עליו 600 שקל ומשלוח חינם של ג'ירבסט, גם אז 6,000 שקל בגג. מחירים ממש נוחים שאנחנו לא מכירים בארץ, ופה כבר אפשר לדבר על ניידות באמת, כי המחיר קרוב ולפעמים זול מהאופציה הנייחית. עכשיו למרות שאני מסכים שלקנות לפטופ לגיימינג בחוץ זה מטופש ברוב המקרים, וכנ"ל לגבי עבודה, אני לדוגמה חייל ואני נמצא בין האחוזים שבאמת יכולים להשתמש בלפטופ גיימינג. אני מחבר את הלפטופ לטלוויזיה, לוקח איתי 2 שלטים של Xbox One וזהו, אני מקבל לעצמי קונסולה מטורפת שמריצה הכל ב-Full HD 1080p 60 FPS בקל. גם עבודה, לקחת הלפטופ למשפחה או למקומות שונים ולהריץ עליו תוכנות כבדות כמו After Effects ופוטושופ, זה פשוט ברכה, הכל רץ בצורה חלקה ואין שום קאץ' מסריח. תמיד אומרים שמוצרים סינים מתקלקלים מהר או שלא עובדים בצורה תקינה, אני יכול להבטיח לכם שלא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. הלפטופ מחזיק מעמד מדהים, הוא נופל לי, קיבל יחס קשה ועדיין הוא זוהר כמו חדש, בעיצוב מדליק ולא הייתה איתו שום תקלה. המשחקים רצים חלק, התוכנות רצות חלק, אני פשוט מרוצה ממנו לחלוטין. עכשיו אני יכול לדבר על הפרטים המשעממים, כמה זמן סוללה הוא מחזיק ותדר וי-פיי וכל השטויות האלה, אבל זה סתם משעמם ואתם יכולים לקרוא לבד בתיאור של הסרטון. מה שכן, בסך הכל הוא עומד בסטנדרטים של מותגי על. הוא ובכללי לפטופים אחרים של החברה הזאת, אני בכללי ממליץ לכם לבדוק את הקטלוג שלהם, כי יש להם המון לפטופים מגניבים, למרות שזה ספציפית בעיניי הכי משתלם והכי שווה. עכשיו, אני כן יכול להגיד שנאלצתי להתקין מערכת הפעלה באנגלית, כי הלפטופ הגיע סיני, אבל פרמטתי בשנייה והכל תקין ועובד תקין. וכן, שוב סרטון מוזר. כל מה שיכולתי להגיד זה שאני ממליץ על הלפטופ, ואני באמת ממליץ עליו, ותודה נגיד לגירבסט, ג'ירבסט, שלא רק הביאו לי מוצר מדהים לסקר במחיר מטורף, אלא גם אפשרו לי לעבוד על הערוץ כשאני לא בבית, ואפילו הביאו לי הנאה של משחקים לבסיס.